אני מבקש משהו פשוט בסך הכל. לחיות ולגדול בשקט. זה מה שאני רוצה. שלום, קוראים לי אורי מימון, אני בן 14, ואני גר בסדרות שנמצאת בישראל. עבורי לגור בסדרות, זה העובדה שאתה צריך להיות כל הזמן דרוך. כל פעם שאתה רוצה לצאת עם חברים, כל הזמן צריך לחשב איפה נמצא מיגונית, או כמה זמן יש לך להגיע למרחב המוגן. זה מצב מאוד לא פשוט, זה מצב שילד בן 14 לא צריך לחוות, לא משנה באיזה מדינה או מקום בעולם. העובדה שאתה במדינה שלך, במקום הבטוח שלך, גם שם אתה לא מרגיש בטוח. אפילו אם אתה הולך למקלט, למרחב המוגן, גם שם אתה לא מרגיש בטוח, כי אתה מפחד על הקרובים שלך ועל המשפחה שלך ועל כל העם שלך. כל שריקה של קומקום או צליל או אזעקה מטלפון, מסרטון, ישר הם מבילים אותך ואתה, ישר אתה פתאום מתעורר כזה בבעלה, אתה רוצה לרוץ לממד או למקלט. אני לא הולך לבית ספר, לא יוצא עם חברים, לא יוצא בכלל מהבית כמעט. כאילו, בקושי לנשום אוויר טיפה בחוץ, אני לא יכול. אני כל הזמן צריך להיות סגור בבית, להיות קרוב לממד. כל הזמן אתה רק חכה לטבע האדום ורץ לממד. גם כשאתה רץ לממד, אתה צריך להיות שם, לחכות שם כמה דקות, ורק אז אתה יכול לצאת. ואז יש עוד פעם טבע אדום, אתה חוזר. וזה מפחיד, כי אתה כל הזמן חי בפחד. זה משהו שאף אזרח, אף בן אדם, אף ילד בן 14 בכל גיל לא צריך לחוות בשום מדינה בעולם. לאזרחים בעזה, לכל אזרח, הוא תמיד, כל אזרח בעולם, כל בן אדם אשר הוא צריך לחיות בביטחון ולא לפחד מה יקרה לו עוד 15 שניות או עוד שעה. וזה מצב כאילו בלתי נתפס, כי בסופו של דבר אנחנו גרים פה ואנחנו לא נזוז מפה. גם אחרי אלפי טילים שנשלחים לעברנו, לא נזוז מפה, כי זה המדינה שלנו, וזה המקום שלנו, אין לנו מקום אחר ללכת אליו.